יצא מזה משהו באמת לכבוד השם, לכבוד מרים בת דניאלה. לעילוי נשמתה. כן, מה נתחיל? אז אנחנו רוצים, אני עכשיו, עשינו איזה ספר, ביאור על כל הדרושים, דרושי הלילה זה נקרא, בשער הכוונות. ודרושי הלילה, איך זה מתחיל? רבותיי, אני אגיד לכם, אני קצת מתרגש, אבל נעשה את זה. אז ככה, הרב מתחיל להסביר פה בדרוש ג', דרוש ב', דרוש ג'. מה אנחנו נסביר? טוב, נתחיל בזה שהרב מסביר בדרוש ב' של תפילת ערבית בקשר ללאה. יש פרצוף שנקרא פרצוף לאה ופרצוף רחל. וכמובן שאני לא יודע איך להגיד לכם את הדברים, כמובן מי שיודע, מי שעובד את החומר הזה הוא בטח יודע על מה מדובר. אבל לפעמים יש אנשים שלא כל כך בקיאים, אנחנו נדבר יותר בפשטות. יש פרצוף שנקרא זעיר אנפין. זעיר אנפין שהוא נקרא ישראל, ויש לו ישראל, יעקב, בתורה כתוב ישראל ויעקב, נכון? והיה לו שתי נשים, לאה ורחל. אז אנחנו, לאה ורחל, זה שני פרצופים. אבא, אתה מדבר לאנשים שמחפשים את הנקודות האלה, והם כבר יודעים במה מדובר. כאילו, אתה מקריא להם עכשיו, ואז אתה מסביר להם, כי הם יודעים, הם כבר לומדים את הקבלה, הם כבר מחפשים את זה, הם כבר... אם הם חיפשו את השיעור שלך, אז הם כבר מבינים קצת במה מדובר. קיצור, זה דבר מאוד ידוע בקבלה, שפרצוף זה, הזכר הזה, שהוא נקרא זעיר אנפין, יש לו שתי נוקבין, מה שנקרא, שתי נשים. עכשיו, לאה, ושתיהן עומדות בדרך כלל המקום שלהם באח. מה זה נקרא אח? אנחנו אומרים אח, זה קיצור של אחור. אנחנו משתדלים בקבלה לא להגיד מילים יותר מדי שמגשימות. נגיד אחור באחור, אנחנו אומרים אח באח. אז הם עומדים באח של זה, באחור, באחוריו. לאה, המקום שלה מהראש עד החזה, ורחל היא עומדת למטה מהחזה ולמטה עד סוף רגליו של זעיר אנפין. לאה מהראש עד החזה, ורחל מהחזה ולמטה. ויש עוד, כמובן בהמשך נסביר שרחל הזאת שהיא עומדת מהחזה ולמטה, מהחזה ולמטה זה כשהיא כבר גדולה והיא פרצוף. בהתחלה היא נקודה. היא נקודה באח, היא נקראת שהיא נקודה. זה מושגים שמדברים אותם בקבלה, ואין לנו, לא צריך כל כך להתאמץ לנסות להבין כל מילה וכל מושג, כי הדברים מאוד רוחניים ולא מובנים, לא ברורים. אף פעם הם לא יהיו כל כך ברורים. על כך אנחנו משתמשים בכל מיני מושגים ומשלים. אז רחל בהתחלה היא נקודה ואחר כך היא פרצוף מהחזה ולמטה, של זה ולאה היא מהראש עד החזה. עכשיו הרב אומר שבערבית יש זיווג של יעקב עם רחל. רחל היא נמצאת מהחזה ולמטה, אז היא באה לפנים, יש לה זיווג עם יעקב. יעקב ורחל, תמיד הזיווגים זה יעקב ורחל, כל תפילה יש לנו זיווג של יעקב ורחל, שזה מהחזה ולמטה. מה זה מהחזה ולמטה? מאמצע הבטן נגיד, זה נקרא מהחזה, ואז נגמר הבטן, ואז מתחיל הרגליים, הם אומרים כאילו, הם עומדים, רחל, המקום שלה בנצח עוד יסוד, זה הרגליים, כאילו, כנגד הרגליים של זה. ואז הם באים לפנים, יש להם זיווג, ואז באותו זמן, לאה היא עומדת באח. לאה היא עומדת באח, ואחרי ערבית, רחל חוזרת עוד פעם לאח.
היא חוזרת לאחור. אחרי הערבית נגמר הסיבוב, אחרי התפילה, המוחים מסתלקים. כן, צריך להסביר שאנחנו היום, בזמן חורבן בית המקדש, בהמשך, בדרושים שבהמשך, הרב מסביר עכשיו בזמן בית המקדש, שעכשיו בזמן חורבן בית המקדש, בזמן בית המקדש, אז המוחין אף פעם לא היו מסתלקים. המוחין אף פעם לא היו מסתלקים. זאת אומרת, המוחין היו נמשכים בתדירות יומם ולילה, ואין הסתלקות מוחין. אז גם הפרצופים האלה לא נקטנים אף פעם, ולא נעלמים. אבל עכשיו, בזמננו, אחרי התפילה, המוחין מסתלקים. וכל נגמר, כאילו רחל חוזרת למקומה לאחור, ועכשיו היא עומדת עם לאה. לאה עומדת למעלה והיא למטה. מאחרי ערבית, לאה מתחילה לגדול ולהתפשט יותר למטה, על חשבון פרצוף רחל. אז בקבלה מסבירים את זה שכאילו רחל מלווה ללאה את הכלים שלה, את הספירות שלה. אז היא נגדלת, לאה נגדלת, עד שבחצות היא גדלה עד למטה, עד סוף רגלי זהב, ואז רחל יורדת, היא נשארת רק נקודה קטנה ויורדת לבריאה. כאילו שהיא, בוא נגיד, מגורשת מהבית שלה. היא יורדת לבריאה למטה. והרב מסביר בהמשך שרחל, כשיורדת למטה לבריאה, זה בעוונותינו הרבים. כי בעוונותינו הרבים נחרב בית המקדש. בית המקדש זה ענוק, רחל הזאת, שנחרב בית המקדש. כביכול ענוק ירדה, הרחל הזאת ירדה למטה לבריאה, ואז בחצות זה הזמן שאדם צריך לקום ולבכות על חורבן בית המקדש ועל, תכף אנחנו נקרא את זה בתוך כן? אז ככה הרב אומר, כפי התפשטות לאה למטה, כמה? לאה אמרנו שהיא מהראש עד החזה, ורחל מהחזור למטה. עכשיו הרב אומר, כפי התפשטות לאה, כמה שלאה מתפשטת יותר למטה, יורדת, כך שיעור תחיית רחל למטה. רחל נדחית, יורדת. עד שבסופו של דבר היא נדחית מעט למטה, ונעשית בסוד נקודה, ויורדת אל הבריאה לתת מזון לנערותיה. וזה סוד הפסוק, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. כן? יש לזה עוד פירוש, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לנערותיה, לביתה וחוק לנערותיה, אבל כאן הפסוק הוא רחל יורדת לבריאה. עכשיו, ומה נהייתה נקודה, רחל נעשתה נקודה. מה נעשה עם כל החלקים שהיה לה? הכל מלווה את זה ללאה. לאה כביכול נגדלת על חשבון רחל, מתארכת בחצות לילה היא מגיעה עד למטה, ואז לאה חוזרת, באה לפנים, ויש לה זיווג עם יעקב וכל אורך זה. יש איחוד של לאה. עכשיו, הרב אומר, והואיל ואת אל עידן. אם כבר הגענו לעניין הזה, אז עכשיו הרב רוצה להסביר עניין תרדמה והנסירה של הנוק. מה זה תרדמה והנסירה של הנוק? זה שני דברים. יש פה תרדמה ויש נסירה. התרדמה היא בזה. הזכר הוא נרדם בלילה, המוחים יוצאים מזה ונכנסים לנוק. כי הכל עניין אחד, שני הדברים שהם תרדמה של זה נקרא דורמיתה, זאת אומרת ככה, בהתחלה כל המוחים היו נכנסים לזכר, לזה, לתפארת, ואז הוא מאיר אליה ובונה את פרצופה, אז היא תמיד מחוברת איתו אחור באחור. כי היא צריכה אותו, היא יונקת ממנו. אבל עכשיו שהמוחים מסתלקים ממנו, אז אין לה מה לנוק, היא לא יונקת ממנו יותר, אז היא צריכה, נפרדת ממנו, היא נסערת. ולא עוד אלא שגם, אפילו שהמוחים יצאו מזה, הם גם נכנסים אצלה, בתוך הנוק. עד עכשיו היא קיבלה רק הערות של המוחים, עכשיו המוחים נכנסים בתוכה ממש. וכאילו זה חלק מהתיקון, המשך התיקון של הנוק.
אז יש פה שני דברים, יש פה תרדמה ונסירה. תרדמה שזה מסתלקים ממנו המוחין, כמו שאדם ישן, התשמה שלו יוצאת ממנו כביכול. נשאר, כאילו אומרים שהשינה זה 1/60 במיטה. כאילו אדם מת, כביכול, כן? או לא, הוא ישן. המוחין מסתלקים ממנו. אותו דבר גם בזה, המוחין מסתלקים ממנו, אז הוא ישן, זה נקרא תרדמה. ותוך כדי זה גם גורם את הנסירה שלנו שננסרת מהזכר. ושני העניינים האלה קורים כמעט ביחד, שהמוחים מסתלקים מזה ונשאר ישן, והולכים המוחים ונכנסים בנוק וננסרת ממנו, שהרי כבר לא מקבלת ממנו דבר. ושני העניינים האלה נקראים בדברי הרב דור מיתה. דור מיתה זה בלשון לעז. דורמיר בצרפתית נגיד, דורמיר. דור מיתה זה בספרדית כנראה, דור מיתה. זה עניין של שינה, והואיל, כן, בנסירת לאה ורחל כשתיהם עומדות באחס. באמת, הנסירה הזאת, בפשט הדברים, המוחים יוצאים מהזהב ונכנסים בתוך לאה ורחל, כי לאה היא עומדת למעלה ורחל עומדת למטה, והמוחים, מה זה המוחים? בדרך כלל המוחים, איך הם נכנסים בזכר? בזה. המוחין הם כל כך אור גדול שהוא לא יכול לקבל, הוא חייב לקבל אותם על ידי לבוש. ומה זה הלבוש? זה הנצח רוד יסוד דאימה. יש לו, זה הבן, יש לו אימא, האימא הזאת יש לה רגליים. הרגליים שלה מתרוקנות, בתוך הרגליים שלה נכנס האור והמוחין של הזכר הזה, ואז הם נכנסים בתוכו, עם הלבוש הזה. עכשיו המוחין יוצאים, ונכנסים בתוך לאה ורחל. אז בוא נגיד, זה הוא הגובה שלו, הקומה שלו, זה כמו הקומה של הרגליים של האמא שלו. כמו ילד קטן שעומד ליד האמא, אמא שלו גבוהה, הוא מגיע לה פה עד הבטן. אז היא מכניסה את הרגליים שלה, כל הרגליים שלה זה כל הגובה שלו. עכשיו שהם יוצאים ונכנסים לתוך הנוק. אז הנוק, כדי שתספיק להלביש את כל הרגליים של אמא, צריך שלאה ורחל יתחברו ויהיו פרצוף אחד. אז הרב אומר, בנסירת לאה ורחל, כי שתיהם עומדות באחוריו כנודע. ומה כתוב? הכתוב אומר, ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם וישן. והעניין, שאחר שבאו המוחים יכנסו תוך זה, ויותם מלובשים תוך נאי לתבונה, הנאי של התבונה, של הבינה, נכנסו מלובשים, המוחים היו מלובשים תוך הנאי, ועל ידי כך הזה הזה הוא נגדל על ידי שהוא קיבל מוחים, נעימה. ומי זה זה? הוא נקרא אדם, מה שכתוב בפסוק. ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם. מי זה האדם? זה עיר אנפין. שהמוחין, הקדוש ברוך הוא הפיל עליו תרדמה, הכוונה שהוא סתלקו ממנו המוחין. וכאשר רצה להגדיל גם את הנוק, שהייתה בסוד נקודה קטנה מאחורי צלעותיו של זה נקרא אדם, אז מה עשה המאציל? הפיל תרדמה על זה הנקרא אדם. בתורה אנחנו אומרים, הפיל תרדמה על האדם. האדם הזה פה זה עיר אנפין. המוחין יצאו ממנו, הפיל עליו תרדמה. ועניין התרדמה, שהמוחין שנכנסו בו, חזרו להסתלק ממנו. כי הם חיותו. וכיוון שהסתלקו ממנו, נשאר ישן ונרדם. ואז מה קורה למוחין האלה? אחר כך נכנסו מאחוריו אל תוך הנקבות, לאה ורחל. אז כאן אני כותב שהרב פה מקצר, כמו בכל מקום. הרב מקצר בדברים שלו, הוא סומך על מה שהוא קודם במקומות אחרים. וצריך לבאר שהנוק בתחילה נצלה בבחינת נקודה קטנה, שהיא עומדת כמו שהסברנו בהתחלה. וכיוון שבסך הכל רק נקודה קטנה, היא לא יכולה לקבל את המוחין שלה. זה כמו תינוק, שאתה לא יכול לתת לו, הוא קיבל איזו ירושה גדולה, אתה לא יכול לתת לו את הירושה עד שהוא יגדל.
עכשיו היא רק נקודה. אז כדי להגדיל אותה, אז כל המוחין נכנסים בתוך חזה. גם המוחין שלו וגם שלה, והוא נותן לה הערות מהמוחין שלה. הוא נותן לה הערות מהמוחין שלה ומגדיל אותה עד שהיא גדלה, מהחזה או למטה נעשית פרצוף, זה נקרא פרצוף, זה מראה, זה מילה שמראה על משהו שלם יותר. מנקודה היא נעשית פרצוף. וצריך הזעיר אנפין יקבל גם את המוחין שלו, ששייכים לו, ואת המוחין ששייכים לה, הם באים אליו קודם כל, שניהם. ומהמוחין ששייכים לה הוא מאיר לה, ובונה אותה, ואז אחר כך הם יוצאים, ואז הוא נותן לה את המוחין שלה שמגיע לה, שהם שלה ממש. ואז היא מקבלת אותה. הוא בונה את פרצופה לאט לאט, על ידי הערות מהמוחין שלה שעתידה לקבל, ומנקודה הולכת מגדלת ונעשית פרצוף שלם ב10 ספירות וכו'. טוב, ועכשיו שהיא גדלה ועשתה פרצוף, אז אמרנו שנכנסים המוחין בתוכה ממש. עכשיו, הרב אומר שכשהמוחין יוצאים ממנו ונכנסים בנוק, אז קודם הם נכנסים בלאה. למה? לאה היא למעלה, ראשונה. אז קודם כל הם פוגשים את לאה, הם נכנסים בתוך לאה. ואז הם יורדים למטה לתוך רחל. וכל הדבר הזה קורה לא על ידי זה. עכשיו זה ישן. זה בתרדמה כביכול. זה קורה על ידי האימה, הבינה העליונה, כמו שהיא מקודם נתנה לו מוחין, עכשיו היא נותנת לנו מוחין. ועל ידי כך מה קורה? לאה ורחל נעשות פרצוף אחד שלם. במקום שהם היו עד עכשיו 2 פרצופים, כל אחת עם 10 ספירות, זאת מהראש עד החזה וזאת מהחזה ולמטה, עכשיו הם נעשו פרצוף אחד שלם. ואז הם ננסרת מאחוריו. ואיפה זה רמוז בתורה שכתוב? ויקח אחת מצלעותיו. שקדוש ברוך הוא כביכול לקח צלע מהאדם הראשון. מה הפירוש לקח את הצלע? מי זה הצלע הזה? זה הנוק הזאת, הנוק וינה, אלה שיהיו מחוברות איתו. ועכשיו הם נפרדו ממנו. פירוש שנסרה ואחר כך ויביאה אל האדם. כי בתחילה הייתה דבוקה באחוריו, קודם הנסירה. כמו שהסברנו. ולמה היא נקראת נקבה? אמרנו, ראוי להגדיל הנקבה נכנס תחילה לתוך חזה, ואחר כך יוצא האור מתוכו דרך נקב, אחורי החזה לחוץ, ובונה הכלים שלנו. והייתה צריכה לקבל ולנק ממנו. לכן לא יכלה להגדיל לגמרי. הרב אומר, דבר, הוא מחדש פה כזה בחידוש, שהנוק, למה היא קטנה מהחזה ולמטה, והיא לא כמו כל הגובה של זה כולו? כיוון שהיא תפלה אליו, כיוון שהיא מקבלת ממנו. כיוון שהיא מקבלת ממנו, אז היא תפלה אליו, לכן היא מהחזה ולמטה. אבל אחר כך שהיא תבוא לפנים, היא תקבל על ידי עצמה את המוחין, לא ממנו, ואז היא תהיה שווה אליו, בפנים. אז כאן הרב אומר, והייתה צריכה לקבל ולנק ממנו, ולכן לא יכלה להגדיל לגמרי. ולכן באה הנסירה ואושר המוחין ההם נתנם השם אלוקים, שם אבא ואמא אל הנקבה עצמה, שלא על ידי זה. ועל ידי כן יגדלו עוד הכלים שלה, ונעשית פרצוף שלם, שלא על ידי זה. ואחר כך שנגדלה ויביאה אל האדם פנים בפנים. זהו, עד כאן. כן, עד כאן בינתיים למדנו איך מתחילת הלילה, אחרי ערבית, עד חצות, יש לנו מה שנקרא נסירה, תרדמה ונסירה. אנחנו נראה בהמשך גם כן שכמו שזה ישן, האדם צריך גם ללכת לישון, אנחנו מדמים לזה. אנחנו צריכים ללכת לישון, כשזה מסתלקים ממנו המוחין, ומתי המוחין מתחילים לחזור לזה בחצות, אז גם אנחנו צריכים להתערר בחצות. ושיזכה.